היה לי חלום רע. אל תחלום, תתחתן. היה לי שעה אני חולם כל לילה. חלום בצבע אפור, אבל עם הרבה תשוקה. הרבה תשוקה. וזה עושה אותי צמא. עכשיו אני נפוח. רוצה להקיא. אני פוחדת על הלב. הלב נוצר לשרת אותנו. לא אצלי. אבא לא עשה 4 ימים. לסבתא יש דלקת ריאות. לילה טוב. אני מחכה לי תשובה. תאמרי לאביך שיהיה בסדר עם עניין הפרנסה. לשוויץ! אתה צעיר. יש תאבות. לי יש רק בחילה. מה אכלת בחתונות? זקנה. מי אכל? מי ישן? מי נהנה בה? לשוויץ! לא יכולה להכיר. זמנים טובים. מה אני מבקשת? לרקוד? לקנות וילה? להכיר ביקשתי. נו ככה. שיהיה מה? הרבה! לאן? לשוויץ! בלילה. מחכים לי! צעירים, אדם זורם טוב, עוזבים אותי לבד. לכתוב! לא תכתוב. כן לכתוב! מספיק. פרידה? ותלחץ. חזק. יופי. שקט. כן, כן. ואני אמות לי כאן בינתיים. גם אני עלול למות! אתה לא תמות. אתה סוס. לא אומר חנן. אמציה! כן? אתה לא באמריקה? באתי לביקור. הוריי זקנים ורציתי להציג בפניהם את ארוסתי האמריקאית. איפה היא? היא תבוא בעוד שבוע. ואתה? אני? לאן? ככה? להתאוורר? חוץ לארץ. למה לא? מה דעתך על האלפים? מה אני יכול להגיד על האלפים? אתה לא היית צריך להתחתן פעם? סטודנטית? היא נסעה לשוויץ. אמציה? אמציה? אמציה. סלח לי, אני סחוט מהנסיעה. אולי אני נרגש. אולי אני חולה. מרגיש יותר טוב? כן, כן. אתה חיוור? בסדר. שניכם ב-150. אני הולך. הוריי הזקנים הם מחכים לי בבית. מסור להם דרישת שלום ממני. להתראות אלחנן.
שני אמא. מותק. אני בדרך לשוויץ. יש כאלה? אני מוכרח לשמור על הרעננות שלי. יש לי דרך ארוכה. לא הייתי רוצה להשאיר את הכוחות שלי אצלך. בשר מלוכלך. זונה! בוא שוויץ לקלקי. 100. מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. סבתא לנוסעת לסנטוריום לחולי ריאה. היא תנשום אוויר קצת, תבריא, ותחזור בשלום. לא, אמא, לא. לכיוון ההוא. אמא, לא. לכיוון ההוא. שם. סבתא תבריא ותחזור. סבתא? מה אתה אומר? הוא לא אומר כלום. שיהיה לך ברור שאנחנו שולחים אותה בגללך. זיגי, צריך חדר פנוי למקרה שתתחתן. סבתא. שמענו. אני הולכת להכין ארוחת בוקר. בוא, זיגי. הכי חשוב זה שאת לא כועסת, נכון אמא? צוחקים קצת, יום חדש, אור, בוקר, עושים להבראה אמא? לנוח! אני לעבוד כמו סוס ואת לנוח? לנוח אמא, בכסף שלי, לנוח! צוחקים, משועשעים, החיים הם בדיחה אמא. בדיחה שעולה הרבה כסף. הרבה כסף היא עולה אמא, הרבה כסף! האוטובוס נוסע. שלום. אנחנו נבוא לבקר בשבת. שלום אמא. נמלטים אמא, יורקים לי בפנים, לזבל. מנקה, קח את ההשפעה לזבל. לזבל. אמא שלך. נו, צחקנו קצת. אין זמן. זבל. זבל. נו, אמא, האוטובוס השני הגיע. שלום. נו, אמא, האוטובוס נוסע. שלום. אמא. ראית האחרונה שחצצת ביני ובין המוות. אמא. הביצה מתקררת. אין לי תיאבון. שמענו. בוא, מוניה. אתם עדים שמוכרחים לאכול. נו בוא כבר, חזירי. להתפטם, להסריח אצל לולה. לולה, הנצחית שלי. תאמין לי שנצחית.
אין דבר יותר ברור מזה. שעד היום האחרון הוא לא הצליח לעשות. לא הצליח לעשות עד היום האחרון. כמה ימים זה יצא בסך הכל? יותר משבוע. מה הוא לא הצליח? שבתאי שוסטר היקר, היום אנחנו נפרדים איתך. נו, תמשיך! למה הוא לא ממשיך? אני גמר. צדק לפניו יהלך ויפן לדרך ואמר, אתה מתאבד על הדרך. אני אמרתי לך להפסיק ללכת אחריי. אני באתי להלוויה! פו! גיבנת קטנה על הגב הרסה את חיי. לא חיסרון הוא שהגדיר את שמי גורלי כי עם יתרון קטן. מה קורה? חוזר הביתה! מה אוכל אותך? למה אתה לא רגוע? אני רגוע וחיזר! לא תיזהר, אבנר, אל תשחק בחיוורון שלך. מה קורה? אנחנו מפסידים את ההלוויה. הוא משחק עם החיוורון שלו. אלוהים לא יודע למי לחלק בריאות. אני לא בריא! שמענו, בן 40 וחי. תהיה רגוע ותתנהג בהתאם. אתה אחי. תראה אותי, תירגע. אני יכול לדבר איתך רגע ביחידות? אני זה אשתי, אשתי זה אני. טוב. אז אני אמצא לי חדר ואני אלך לגור לבד. מתי שאתה רק רוצה. כי עוד מעט הרי נולד לכם! מתי שאתה רק רוצה. זה הכל. ההלוויה, מותקי. אבנר, תראה אותי. תירגע.
איפה היא אמציה? עבר שבוע, עברו שבועיים. צריכה לבוא כל יום. מה יש לך לעמוד בחלון? כשהיא תגיע היא תשלח מברק. נשם קצת אוויר. אתה צריך להיכנס לבדיקות, אמציה. אם הסחרחורות לא ייעלמו עד סוף השבוע. ניכנס לבדיקות. אמא ואני חסכנו קצת. החלטנו לתת לכם לדירה. יש לה משלה. אנחנו נחיה באמריקה. אמרתי לכם, באתי רק לביקור. אני חשבתי שתתחרט. כאן קטן, אבא. באמריקה אני פותח לי עסק משלי. עסק של מה? אני עוד לא יודע. אני רוצה לעמוד קצת לבדי, אבא. לילה טוב. חולים או מוכנים לשינה? חולים. הסחרחורות? בדיוק כשהגעתי לביקור. והאמריקאית? היא התעכבה קצת. תגיד, אמציה, היא יפה? כן. היא בלונדינית? כן. אולי היא גם מבוססת? כן. תגיד, כדאי לי לנסוע לשוויץ? למה לא? יפה שם, אה? כן. אבל חוץ מזה שיפה. כדאי לי? אתה מתכוון לחיות שם? אולי? הסטודנטית שלך נסעה לשם, לא? אתה יכול לשאול אותה. כדאי לי לנסוע אליה? בשביל מה? אני לא יודע. גם אני לא. לחשוב על נשים תמיד היה ההובי שלי. זה דבר שקל לעשות אותו. לא מסוכן כמו להתעסק עם נשים באמת. כן, אבל אם אתה אוהב אותה באמת. אני אוהב, אבל אני מוכרח להגיע אליה רענן. לשם כך עליי להתרענן. אבל להתרענן ממה? אני לא עבדתי, לא הזעתי, לא התעייפתי. אין לי ממה להתרענן. ועם זאת אני מרגיש לא רענן. לא רענן. תשמע, אני אומר לך. לילה טוב. ותהיה בריא. לילה טוב. בוא לישון, אמציה. אתם לא צריכים להיות מודאגים, אבא. ממה יש לנו להיות מודאגים? זהו, שלא תהיו. אני רוצה לעמוד קצת לבדי. אנחנו ישנים. לילה טוב. לילה טוב. אתה התקווה שלנו. אתה. אמציה, בני היקר, הלילה 30 שנה לחתונה של אבא ושלי. לפני 30 שנה היה טקס. גבר ואישה התחתנו. אחרי שנה נולד להם ילד. נולד להם ילד, נולד להם ילד, נולד, נולד.
אכלנו ביחד ארוחת ערב במסעדה. אפילו כבר זה היה לי קצת יותר מדי. לאכול זה לא יותר מדי, גברת שוסטר. למה אתה לא קורא לי ביאנקה? אני אקרא לך ביאנקה אם תקראי לי אלברטו. אלברטו. ביאנקה פילפלונקה. ביאנקה פילפלונקה, ככה כינה אותי הוא המנוח. סליחה, אני לא התכוונתי לפגוע ברגשותיי. למה אתה יכול? אני אקח אולי ביאנקה מלפפונקה. נשארנו בירקון. אם לא אכפת לך. תודה אלברטו. אתה גבר מתחשב. אני אלווה אותך הביתה. אתה לא כועס? אני מבין את רגשותיי. אני אוהב לרקוד ואני אוהב גם ספר טוב. מה את עושה ככה? שום דבר. קוראת. מחיירת. את מציירת. מחיירת. קרמיקה. לא ממהרת. לא רצה כמו כולם. מה בוער לי? מה הרדיפה הזאת? מה? אתה לא חושב? בטח. מה אתה עושה? קורא קצת, כותב קצת. שירים? לעצמי בלילות. ומה בבוקר? אופק. אתה אומר רופא בביטול כזה. אתה ממש שונה. כי מה הם הרופאים? הכל מיתוס. אתה כל כך שונה. הלו! זיגי! שלום. תגיד, אלישע. זיגי. לבד? כן, אני יכול שנלך. יש לי ניתוח מחר בבוקר. בטח. להתראות, זיגי. אוי, את ברחת מהסנטוריום, סבתא. הפעם את נשארת שם, אמא. אוכלת טוב, נושמת אוויר צח עד שאת מבריאה, נכון? את לא צריכה לבוא אלינו. אמא. אנחנו כבר נבוא אלייך. בשבת. אם יהיה יפה. אני הולכת להכין ארוחת בוקר. רעות, זיגי. זאת פעם אחרונה שאת עושה לנו טרחה כזאת, אמא. את רואה כמה לילות קשה. היא מנקה, מסדרת, היא רצה כמו סוסה. ואת עם המשחקים שלך. אמא. עוד פעם אחת כזאת, אמא, ולמוסד סגור. שלום צחורי. שלום מר גלובצ'יק. נוסעים. חופשה. עוברים דירה. לאן? לא רחוק. מודקה בציפורה. לבד! נו, שיהיה בהצלחה. תודה גם לך. תודה, אני כבר הצלחתי.